במלחמת ההתשה נפצעתי, והשיקום הממשי שלנו היה דרך הספורט. השתתפנו כשחקני כדורף בנבחרת הנכים של ארגון נכי צה"ל. ב-1976 התקיימה האולימפיאדה בטורונטו בקנדה, והייתי מהמייסדים והמובילים של הארגון הזה לשיקום נכי המלחמה. וחשבתי שלא יכול להיות דבר יותר מובן מאליו מאשר לטוס לניו יורק ולבקר את הרבי. והתקשרתי למזכירו של הרבי ומיד התקבלתי בתשובה חיובית בחמימות וקבענו את המועד. אני שגדלתי בקיבוץ חילוני, במסגרת חילונית, שכל הקשר שלי לדת היה רחוק מזרח ממערב, שיוסי לוקר אמר שצריכים להיפגש עם הרבי מלובביץ', אמרתי בסדר, אוקיי, ניפגש איתו, זה לא... שמעתי עליו. הם היו שכנו בבית מלון במנהטן, אז כמובן שאלו שדוברי עברית נשלחו להביא אותם. כמובן הביאו אותם באוטובוסים מיוחדים, אוטובוסים בלי מושבים, כדי שיכלו לקשור כל אחד עם העגלה שלו. לכן בסמסמנטי הוציאו את כל השולחנות מול הבמה של הרבי, שהרבי יושב. אז בעצם הושיבו שורות של חיילים הפצועים על כיסא גלגלים. וכבר כשהתקרבנו, כשירדנו מהאוטובוס, חשנו בעמולה, בהתרגשות הגדולה מסביב. הגענו לאולם גדול, בית הכנסת הגדול, ומסביב היו אלפי בני ישיבה חרדים בהתרגשות גדולה. מוכרח לומר, אני אישית בהתרגשות רבה. וזה הייתה איזה רוח מיוחדת, רוח של קדושה. ויצא הרבי ועלה לבמה ודיבר עלינו. אני אדם בעבור אשכנזי, שהורגלתי בתקווסי, שכולם יבינו את זה. היה איתנו מתורגמן שעמד לתרגם מיידיש, ולהפתעתנו, הרבי דיבר איתנו בעברית, בעברית, מה שנקרא עברית של ביאליק, במילאל. וראית שעומד מולך איש מאוד מיוחד, מאוד, מאוד אחר, ו... המסר שלו היה, אתם חזקים, אתם גיבורים, אתם לא נכים. אין דייקי נכה מהשם שניסים למישהו שהוא נכה, שזה אומר על מה שהוא נכיסס וירידו, כי אם אדרה בצורך להדגיש בזה שהוא משהו מיוחד ומצויון על ידי בירי הורדום, שנוסם לכיחס מיוחדים יסירים על מה שישנם לאודם מן השורו, ולכן דווקא ביכולתי להסגבר על קושיים ומניעס שאין ביחלס להסגבר עליהם לאודם מן השורו. ולכן הייתי מציע שישן להשן ויקורו מצויונים בישראל. ישבנו קסומים שמה, הזנו לדרשה שלו. ואני כאדם שעסקתי כל חיי בתחום הזה, אני יכול לומר שדברי הרבי היו נר לרגליי. ומצאתי אנשים שנפגעו בצורה הכי קשה, עיוורים ומשותקים וכן הלאה. ובמעט שנשאר להם, הם הגיעו להישגים הכי גדולים שאדם יכול לתאר לעצמו, שזה דבר שאדם שלא מכיר את התחום הזה וכן הלאה לא יכול להאמין. וזה הרבי תפס מיד כשהוא ראה אותנו וכשהוא קיבל אותנו. ובעזרת ההתייחסות של הרבי שקרא לנו מצויני צה"ל, בעקבות זה עם השנים אני הייתי שותף להקמה של ארגון שנקרא אתגרים. ארגון שמנסה באמצעות ספורט אתגרי לקחת ילדים עיוורים וקטועים ומשותקים
פגועי נפש, מנטלית. היום אני מביא אותם למאות, לאלפי, אפילו לעשרות אלפי החולים שלי, ובצורה זו אני מצליח לרפא אותם. המאור פנים של הרבי היה מאור פנים, תמיד היה מאור פנים של הרבי העירו, באור יקרות, אבל בפעם הזאת היה משהו מיוחד ויוצא דופן, שראו איך שהרבי מגלה אהבה, אהבה מיוחדת. בברוכו בתדר רבה על הכובד הגודל שנסקבדתי על ידי הביקור שלכם, והיא רוצים שרבי ספעומים תצליחו להובי שמחו ואיב ויעדוס בכל מוקים שתבקרו, הם בחוץ לאורץ ולאחרי זה גם כן בארץ הקדש. וכשהוא סיים את הדרשה, הרבי ירד אלינו. דבר שאמרו לי שזה דבר שהוא לא מקובל. הוא ירד אלינו, לחץ את ידי כולם, ידי כל המשלחת, הוא לחץ את ידי. זה היה מין חיזיון שקשה לתאר אותו. חשנו שהאיש באמת אוהב אותנו. אוהב את הנתן ומעריך את ה... את האנשים שתרמו מגופם לשלמותה של מדינת ישראל. ולכל אחד הרבי אמר מילה אחרת, והיו כאלו שביקשו ברכה, והיו כאלו שדיברו עם הרבי. אז אני זוכר שהיה אחד, מרוב התרגשות, הוא רצה לתת לרבי מתנה. מה, היה לו כבטמבל של פעם, אבל חדש, כן. הוא נתן לרבי את זה מתנה. אתה צריך לראות באיזה חיבה הרבי לקח את זה. אי אפשר לתאר, ואחרי זה כשהרבי חזר למקום שלו וצירף את הכובע הזה לסידור, מחובקים ביחד, ככה יצא מבית מדרש.